ברכות השחר. מודה אני לפניך מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך. אלוהי, נשמה שנתת בי טהורה, אתה בראת, אתה יצרת, אתה נפחת בי ואתה משמרה בקרבי, ואתה עתיד לטלה ממני ולהחזירה בי לעתיד לבוא. כל זמן שהנשמה בקרבי, מודה אני לפניך, אדוני אלוהי ואלוהי אבותי, ריבון כל המעשים, אדון כל הנשמות. ברוך אתה אדוני, המחזיר נשמות לפגרים מתים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, הנותן לשכבי בינה להבחין בין יום ובין לילה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, פוקח עיוורים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, מתיר אסורים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, זוקף כפופים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, מלביש ערומים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, הנותן ליעף כוח. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, רוקע הארץ על המים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, המכין מצעדי גבר. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה לי כל צורכי. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, עוזר ישראל בגבורה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, עוטר ישראל בתפארה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שלא עשני גוי. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שלא עשני עבד. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שלא עשני אישה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, המעביר חבלי שינה מעיני ותנומה מעפעפי. ויהי רצון מלפניך, אדוני אלוהי ואלוהי אבותי, שתרגילני בתורתך ותדביכני במצוותיך. ואל תביאני לידי חטא, ולא לידי עוון, ולא לידי ניסיון, ולא לידי ביזיון. ותרחקני מיצר הרע, ותדביכני ביצר הטוב. וחופת יצרי להשתעבד לך, ותנני היום ובכל יום ויום, לחן ולחסד ורחמים, בעיניך ובעיני קוראי, וגומלני חסדים טובים. ברוך אתה אדוני, גומל חסדים טובים לעמו ישראל. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהי ואלוהי אבותי, שתצילני היום ובכל יום ויום מעזי פנים ומעזות פנים, מאדם רע, מיצר רע, מחבר רע, משכן רע, מפגע רע, מעין רע ומלשון רע, מדין קשה ומבעל דין קשה, בין שהוא בן ברית ובין שאינו בן ברית. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קדישנו במצוותיו וציוונו על דברי תורה. והערב נא אדוני אלוהינו את דברי תורתך בפינו ובפיפיות עמך בית ישראל. ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי צאצאינו, כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה. ברוך אתה אדוני, המלמד תורה לעמו ישראל. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני, נותן התורה. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואל בניו לאמור, כה תברכו את בני ישראל. אמור להם, יברכך אדוני וישמרך. יאר אדוני פניו אליך וחונקה. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. ושמו את שמי על בני ישראל, ואני אברכם.